שלום לכולם, בסרטונים הקודמים עסקנו ב-Page Object Design. בואו נראה איך אנחנו יכולים להוסיף עוד נדבך לצורת העבודה הזאת ב-Page Object Design, בצורה של הוספת מתודה כללית לכל הדפים בו זמנית. בואו נראה. נלך ל-IDE וכבר נראה את הצורך שלנו בהוספת מתודה כללית. כאמור, ראינו שיש לנו את ה... טסט שלנו שנמצא בתוך קלאס. הוספנו אסרטים שמפעילים מתודות בתוך האובייקטים של הדפים. לדוגמה, HP מייצג את דף ה-home page, RP registration page שמייצג לנו את הדף רגיסטרציה. אז בדף הרגיסטרציה אנחנו מבצעים מתודה שנקראת fill registration form, והיא בעצם מקלידה את הערכים שנשלחים מהקלאס של הטסט, שפה אני שולח פרטים על מנת לרשום לקוח חדש באתר שאותו אני בודק. בואו נריץ את זה בדיבאג ונראה בדיוק למה אני מתכוון כשאנחנו מריצים את זה. אז הטסט שלי הוא רץ, הוא פותח את הדף של הבראוזר, וכאן יש לי את הגישה ל-registration page. והוא מילא את כל הערכים ששלחתי לו מהטסט. אוקיי, מה שרציתי להראות עכשיו זה את הצורך שלנו לפעמים לעשות דברים בצורה קצת יותר יעילה, מלבד השימוש הזה בכל פעם במתודות ישירות של סלניום כמו סנד קיז. אני אסביר. אם אני רוצה להקליד טקסט, אני משתמש בסנד קיז, אבל אם אני רוצה שתי פעולות, זאת אומרת, גם שאם יש כבר טקסט אז שהוא יימחק, זאת אומרת, אם אני כותב פעמיים טקסט אז שהפעם הראשונה תימחק לפני שהפעם השנייה נכתבת, אז אני צריך להשתמש במתודה קלאס, במתודה קליר ובמתודה סנד קיז. אז זה כבר שתי פעולות והייתי רוצה לבודד אותם לתוך התהליך הזה של המתודה. בוא אני אסביר את זה ואנחנו נראה את הדוגמה. פה יש לי את ה-registration page, אני רוצה לכתוב את זה בצורה קצת יותר נקייה, אז אני יוצא לעצמי מתודה נוספת, עזר, שהיא תהיה מסוג void, זאת אומרת היא תחזיר כלום, ואני אקרא לה fill text. אוקיי? ומה שהיא תקבל, היא תקבל בעצם את ה-Web Element, נקרא לו WE, והיא תקבל גם את ה-String שאותו היא צריכה להקליד, str נקרא לזה, והיא תבצע פה את הפעולה של ה-WE.clear ו-WE.sendKeys ואת ה-str. זאת אומרת, השתמשתי במתודה הזאת כדי לבצע את ה-send keys אבל גם את ה-clear. עכשיו איך אני ממיר את הפעולות האלה לשימוש במתודה? במקום להשתמש בכל הקוד הארוך הזה, אני פשוט אבצע את הקריאה הזאת, fill text, ויש לי פה את ה... הקריאה הזאתי, וכאן אני לא צריך את הסנד קיז, אני רק צריך את הקריאה הזאתי. אוקיי, אז בעצם אני משתמש בפיל טקסט באותה צורה בדיוק על מנת לבצע את הפעולה. זאת אומרת, אני לא עושה את הסנד קיז ישירות, אלא אני משתמש בתיווך של מתודה עזר שיצרתי פה, שהיא מבצעת גם clear וגם send key. זה חשוב שאנחנו נדע להשתמש ביכולת הזאת. בואו נתקן את כל שאר הפעולות האלה, ופה זה אימייל צריך להיות. אוקיי, וכאן יש לנו את ה... פסוורד,
אז כאמור, אנחנו במקום להשתמש ישירות, אנחנו משתמשים בתיווך של מתודה שמבצעת גם קליר, ואנחנו יכולים להריץ את זה. מיד אנחנו נראה שיפור נוסף, אז אני מריץ את זה בדיבאג כדי שנוכל לראות את כל התהליך. אז כל השינוי עצמו בעצם הוא בפנייה לתיווך של מתודה, אבל ההתנהגות בסופו של דבר צריכה להיות אותו דבר בדיוק, הזנת הטקסט, אבל לפני זה קליר, וזה נחמד, וזה צורה נכונה של כתיבה. אוקיי, אז מה שרציתי להראות עכשיו זה שיפור נוסף בדרך הכתיבה של המתודה. זאת אומרת, יצרנו את המתודה שלנו שנקראת פיל טקסט, השתמשנו בה, וזה נחמד, אבל זה עדיין הרבה טקסט מבחינתי, והייתי רוצה לשפר עוד יותר את הצורה של הכתיבה שלי. אז מה שאני אעשה פה, זה במקום להשתמש ב-Web Element, שהוא כבר מזוהה, אני אשתמש בקלאס שנקרא by, והזיהוי הוא יהיה גם, אני אקרא לו by. זאת אומרת, אני אשלח למתודה שלי רק את ה...